בוקר טוב. בוקר טוב. היום יום חמישי, השבעה בחודש אפריל 2010. אנחנו בביתו של מר נמרוד אשל, ברחוב תגור 58, רמת אביב, תל אביב. בטרם נשמע את סיפורך, ספר לי בבקשה על שורשיך, על אביך, אמך, אחים, אחיות, בבקשה. אבא שלי ואימא שלי היו מהמחזור השמיני של גימנסיה הרצליה. הם באו, אימא שלי באה עם כל משפחתה, הייתה ילדה קטנה, ואבא שלי בא בן 12-13 לבדו, מפולין, רוסיה, באותה תקופה, והם היו חברים מהגימנסיה, עד יומם האחרון. אבא שלי הצטרף לארגון השומר בגיל מאוד צעיר, אבל הסיבה הייתה שפרצה מלחמת העולם, והוריו ששלחו לו כסף ללמוד בגימנסיה, הוא נותר ללא מקור מחיה. אז הוא התחיל בתור שומר בחרמי זיכרון יעקב, שם הוא הכיר את אנשי השומר הידועים, שלא נחזור עליהם, רשימה ידועה. וזה התחלת המעמד של הפעילות כל חייו, גם בהגנה, בהקמת הפלמ"ח וכל הדברים האלה. מה היה שמו של אביך? יהושע אייזיק, לימים אשל. ואימא שלי הייתה, לשם ציון פחות או יותר, אחותו של אליהו גולומב. והיא באה ארצה כילדה עם משפחתה. הם היו חברים כל השנים. הם הקימו, היו בין מקימי גדוד העבודה ומקימי תל יוסף, ולמעשה הם המשיכו בדרך הזאת עד בחרותם וזקנתם. מה היה שמה של אמך? שלומית. אבא שלי, בהיררכיה של ההגנה, הוא הגיע, נאמר, לדרגה של אחד אחר כך, כשקמה המדינה, זה אחד משלושת האלופים הראשונים. ככה זה, הוא היה גם חבר בכל הוועדות והגופים שניהלו. היה גם גיס על אליהו גולום, גם זה, שניהלו את כל ענייני הביטחון וההגנה של היישוב העברי בארץ ישראל. היה לו תפקיד מוגדר? כן, הוא היה, זאת אומרת, הוא טיפס את בדיוק את התאריכים, אני לא זוכר, אבל הוא טיפס עד הדרגה של אחד משלושת. היו הארץ חולקה לשלושה מחוזות, והוא היה מפקד. לפני זה, בדרך, נאמר מהתפקידים הבולטים, היה בשעתו הוטל עליו לארגן את עניין גדר הצפון. והוא היה מפקד כל המבצע הזה, המבצע גדול. מהצד של ההגנה, לא מהצד של סולל בונה. לא, הוא היה מצד ההגנה ואחראי על כל ה... כי עיקר הבעיה הייתה ההבטחה, סולל בונה ידע לעבוד גם בעצמו. וככה הוא המשיך למעשה כל החיים שאני... אחר כך הוא היה גם חקלאי, הוא ממשפחה חקלאית. ברוסיה היה להם משק גדול, ממש גדול מאוד. במשך שנים, אני זוכר, היו חלוצים שהיו באים ארצה, היו מביאים מתנות וכל מיני מהמשק. הוא גם נשאר חקלאי, הוא עצמו
הגיע לדרגה, הוא היה בהנהלת יכין, יכין חקל, הוא היה אחראי על פרדסים חדשים. זו הייתה ההתמחות שלו. כל הפרדסים שפרוסים בארץ, אני מכיר אותם ככף ידי, והסידור היה כזה. מסיבות תקציביות להגנה לא היה תקציב להחזיק את אנשי הסגל. אז תמיד היו מסדרים דבר כזה לדוגמה, כמו שהוא היה, שהוא היה עובד יכין חקל. הגיע עד, עד ההנהלה ועד הזה. מפעם לפעם, לפי הצורך, היו מורידים אותו מהעבודה, ואז בבית ידענו שהתקציב הוא חצי. היה מקבל משהו, כשאפשר היה חוזר לעבודה והכין חקל. ולפעמים גם תקופות מסוימות הייתה חפיפה. אמא שלי הייתה תעשייה ממנו בשנתיים. היא השתתפה בקורס הראשון שהיה בארץ, למקצוע שהעביר אותו הנרייטה סולד מגרמניה, זה מה שהיו קוראים אז עבודה סוציאלית. כל המנגנון הזה, אמא שלי גם לומדה בקורס הראשון, וגם הייתה אחר כך, ככה לסירוגין, גם היו מעבירים אותנו, אבל זה עסקה אמא שלי גם כן עד סיבה. איפה התגוררתם? בשכונת ברחוב. ברחוב. כן. זאת אומרת, בהתחלה בתל יוסף, אחר כך הוריי היו בין מקימי שכונת הפועלים על יד בית הכרם בירושלים. ואחר כך עברנו לשכונת בוחן, שאימא של, אימא שלי, סבתא שלי, היה לה שם משק, היא הקימה שם משק. אז לגמרי לבד זה היה קשה, אז... אמא שלך? ואבא שלי, כן. ומה הזיכרון הראשון שלך? מתי אתה נולדת? 1925. אני מתל יוסף לא זוכר, כי הייתי ילד קטן. זאת אומרת, אני יודע, אבל זה במטושטש. אבל אחרי זה, מי שכונת ברוך הוא אני זוכר טוב. יש לך אחים, אחיות? כן, יש לי אחות ואח. שכונת בורחוב, זו הייתה שכונת הפועלים הראשונה שהוקמה על ידי ההסתדרות וכולו. זו הייתה שכונה מיוחדת, באמת מיוחדת, והיה כיף לגדול שם. אז אתה באמצע, אתה הבכור, אתה הצעיר? אני הבכור. אתה הבכור. אז את חינוכך הראשון אתה מקבל כבר בשכונת בורחוב? רצף. רצף, כל השנים. כן. בוא ספר קצת על איזה חינוך אתה מקבל, מאיפה גן, בית ספר וכו'. לפני הגן עוד אפילו, עברנו, ובתור ילד גן התחלתי בשכונת, את הקריירה בשכונת בורחוב. וזה עד סוף, עד היום, אבל כבר אין. כן. אז היה בשכונה גן, אחרי זה גם בית ספר עממי. בית ספר עממי, ואחר כך גם קצת תיכון, אבל אני כבר לא... אני כבר הייתי ב... דברים אחרים. כן. אתה הולך לתנועת נוער? אין לזה הסבר, חוץ מהסבר של האופי, של... אני הילד היחידי, אני חושב, בשכונת בורחוב שלא היה בתנועת נוער. מתי אתה נחשף פעם ראשונה לענייני הגנה? אתה, לא אבא. אתה גדלת עם זה. גדלתי עם זה, ואני לא יכול לשים קרב, מפני שהייתי... הוא היה נוסע ברחבי הארץ. היות התפקיד שלו היה ארצי. נטיית פרדסים, כל פרדס שאתה רואה בארץ, בעצם בתקופה היא, זה מה... אבא שלי היה אחראי על זה, אז כך שהייתי נוסע איתו
בלי סוף, אני לא יכול להגיד, התחלתי מסוף. ליווית אותו ל... כן. וזה עניין אותך? זאת אומרת, נסעת בחדווה? הזדהיתי עם זה מאוד, כמובן. היא גם שכונת בורחוב, זה היה משהו מיוחד במינו. והיו שם הורים ידועים מאוד, אבל לא נחזור על זה עכשיו. ו... על מי? למה לא תחזור? לא, אני אומר, יצחק שווייגר ואבא של עמיקה מגורביץ' או משהו. הם היו מורים כאלה. ההורים שלי היו תלמידים של ברנר, בגימנסיה הרצליה. וזה היה ה... וזה היה מאוחד, היה... גם כל התלמידים בשכונת ברחוב היו חברים בנוער העובד. חוץ מנמרוד. כן, אבל לא, זה לא היה מופגן ולא היה זה, אני לא... איך זה קרה שאתה לא עם כל החבר'ה? אתה היית אאוטסיידר מלכתחילה בתור ילד? לא, בכלל לא. אז איך זה שאתה... בכלל לא. כל החבר'ה הולכים למסע, כל החבר'ה הולכים... לא, הייתי מאוד משתתף במסעות בזה, ואחר כך בגיל מאוד מוקדם התגייסתי לפלמ"ח. אני הייתי בפלמ"ח עוד לפני שהוא הוקם במתכונת הידועה. בהתחלה אנחנו גייסנו איש איש בעצמו, והשנה או השנתיים הראשונות היה שפעם פעמיים בשנה היו לוקחים אותנו לתקופת אימונים. אבל אחר כך הפלמ"ח כבר נהפך למחנות וכולו, אז הייתי מהמחנות הראשונים, שלושת הפלוגות הראשונות, עד אחרי מלחמת, עד מלחמת השחרור. אברהם, אני לא שואל אותך על מאורות 29, כי אתה לא, היית ילד קטן, אבל ב-36-9 אתה כבר ניווית לאביך, כן. וכבר היית שמעת על פה ועל חומה ומגדל ופה. בוא תספר איך הדברים מצטיירים בעיניים של נער צעיר. הם לא עשו עליי רושם גדול, כי לא ידעתי שום דבר אחר. זאת אומרת, זה ב... היה גם בן דוד אחד, שהוא היה בן מקימי תל עמל. ולמעשה כל הזמן, אני לא יכול להגיד על זמן שלא היה. תמיד היה וזה ופה. אתה נלווית לאביך גם לעליות על הקרקע של יישובים? אני זוכר את כל העליות, אבל אני לא זוכר באיזה השתתפתי ובאיזה לא, ובכלו, הוא היה לוקח אותי. עלייה לחניתה, אני זוכר, כי כל הארץ עמדה על הרגליים. אבל היו... היישוב הדתי בעמק בית שאן. טירת צבי? כן. טירת צבי. עלייה על טירת צבי היה משהו, אבל היו עוד הרבה, היו עוד הרבה. אז אתה היית מגיע עם אביך גם ליום העלייה עצמו? כן, ביום... כן, ו... כן, בטח, זה היה אירוע. ו... זה היה מרומם את הנפש, כמו שאומרים, כן. זכורים לך איזה אירועים מיוחדים, חריגים שהיו? תשמע, אם אני אספר על כל פעם שירו... היינו נוסעים בדרכים בלי סוף. ואנחנו צריכים להגיע, למשל, להגיע לסבירות חניתה, זה לא היה דבר פשוט. זה היה חזית ערבית, אשכרה. אז אני זוכר אותם. אני זוכר אותם טוב מאוד. זה היה גם די מפחיד לפעמים, בייחוד בגיל הרך. אני ככה להתחיל לספוג דברים כאלה, זה מפחיד, אבל... מתי ירו עליכם? כל פעם. כל פעם. מה, הייתי נוסע או עם אבא שלי או עם דוד שלי. יורים. זה גם כמובן שימש לי תירוץ להיעדר כשרציתי. אז אתה אומר שבאופן טבעי להתגייס לפלמ"ח בגיל צעיר זה היה חלק? כן, אני אז למדתי בבית ספר המחוזי בגבעת השלושה. היה תיכון של המשך של מוסדות החינוך של תנועת העבודה. ו... אתה
זה, זאת אומרת, זה היה די רצוף. קשה לי להגיד מי תאריך זה וזה. זה היה טבעי. כן. הייתה לך משיכה לים כבר בגיל צעיר? כן. זה, כן. זה, כששאלו, איך אתה, משפחה חקלאית, אתה. לא נכון. בגיל צעיר מאוד הייתי תולעת ספרים, וקראתי את כל הספרים שתורגמו באותה תקופה לעברית. והיה לי ברור, זאת אומרת, לא אמרתי איך בדיוק, לא שאני אהיה ימאי, כמו כל הנושאים, קפטן קוק וכל אלה. ובגיל מאוד צעיר התחלתי לעבוד עם דייגים ועם זה ועם פה ושם, ולפלמ"ח התגייסתי כשהייתי בשביעית. כמו שפי שאמרתי, בהתחלה הייתי במסגרת הזאת של הפלמ"ח לפני שהיא הייתה במסגרת הזה. של ההכשרות, לפני שהייתה. כן, לפני, הרבה לפני ההכשרות. אבא שלי היה גם בין שלושת האנשים שקיבלו את ההחלטה. זה היה אלוף אליהו בן חור, אליהו כהן אז. היה אחד שאחר כך הוא היה קומוניסט, אבל הוא היה יחד עם אבא שלי, תכף אני נגיע לזה, לוקצ'ר. כן, שירד, לוקצ'ר, חזר לרוסיה. נכון, נכון. היו שמועות שהוא נהרג במלחמת ספרד, הוא באמת נלחם במלחמת ספרד. גם אבא שלי התנדב למלחמת ספרד. זה מעניין הסיפור. כן, אבא שלי, אני... התנדב, אבל אמרו לו שהוא בגיל שכבר לא... אביך היה מאלו שדגלו בהתנדבות ל... בטח, בטח, בטח. כל מי שמחבריו שקיבלו אותו, שלא היה מבוגר מדי, כן. ולגרמניה נסעו שלושה אנשים שהשומר שלח אותם, ארגון השומר. אבא שלי פגש, כפי שאמרתי, את אנשי השומר. כשהוא היה שומר, הוא היה בחור צעיר מאוד, אבל נפסקו מקורות המחיה. אז הוא עבד כשומר והכיר את אנשי השומר והצטרף לשומר. אז כך שהוא הכיר את כל ראשי השומר, אבל הוא היה צעיר. ומי זה היה? אז אביך היה, אפשר לומר, בגלל הרצון שלו להתנדב בספרד, שהוא היה באגף היותר שמאלי של ה... לגמרי, לגמרי. העניין היה, באמת, כפי שאמרתי, שהוא היה מבוגר מדי, אבל גם בשומר וגם בגדוד העבודה, וזה היה, גדוד העבודה היה חלק ש... נו, מה שמו הג'נטלמן הזה? הקומוניסט שרצית כן, להגיד? כן. זה הלוקצ'ר? לא. יחד עם לוקצ'ר, זה שחזר, זה שהנהיג את החזרה? כן, כן. אני כן. תכף אזכר כן, את זה. כן, תכף וגם אני אזכר. אבל... לוקצ'ר, השומר שלח שלושה אנשים, במגמה אחרת, ש... עם מבט קצת קדימה, שיום יבוא ואני צריך להקים צבא, תהיה מדינה. מתי הם נשלחו לגרמניה? זה עדיין במהלך מלחמת העולם הראשונה? כן, כן. זה אייזיק, לוקצ'ר וביכמן. ביכמן. ביכמן, שלושה אנשים. וזה ניב, גם מחוץ, הם למדו... הם נסעו והיו רשומים לבית ספר צבאי בגרמניה. אבל לא קיבלו, זאת אומרת, הם לא יכלו להיות כי הם לא היו אזרחים גרמנים. אז הם השתתפו. והאבא שלי, שהוא היה מוכשר מאוד בגיל, אני ראיתי ציורים שלו בגימנסיה הרצליה, בית ספר עממי זה קשה להאמין. חלק מפה, אתה רואה, הנה, אלה, אתה יכול לראות בקלות את התמונות
נעשה איזה צילום איסטים. מגדוד העבודה. כן. אז אתה רואה שזה אנשים שראו קרן שמש ו... זהו. אז הוא נרשם לאקדמיה לציור ולמד וזה, זה מה ש... אבל האקדמיה לציור, הוא למד ציור לא כמקצוע שהוא רצה, זאת אומרת זה היה מין... גם וגם. גם וגם. הוא מגיל צעיר מאוד, באמת מגיל צעיר אני ראיתי ציורים קשה להאמין שזה של ילד, אבל אלה זה הסגנון הגרמני של ה... אוקיי. אנחנו בתקופת, כרגע מדברים על תקופת מלחמת העולם השנייה. בעולם יש מלחמה. נכון. אתה לומד עד כיתה, עד הכיתה השביעית, אתה לומד בבית ספר בגבעת השלושה. כן. ואז אתה מתגייס לפלמחת. איך היה התהליך? לפי חשבוני אנחנו ב-1942. בדיוק. 1942. בדיוק. זה אחרי כבר שהפלמח התגבש ב-41 עוד במאי. אבל עוד לא היו מחנות. עוד לא היו מחנות. זה כשאני אגייס. עכשיו, תספר לי על התהליך של הגיוס. אתה מתייצב כפרט או כקבוצה? לא. אחד מבאי ביתנו הקבועים שאני מאוד אהבתי ככה, היה בחור כזה, זה אורי יופי. אורי, מי שראה אותו לא ישכח אותו, והוא היה בא אלינו לעתים קרובות. יום אחד הוא אמר לי ככה, תשמע, אמרת לו כמובן. אז הוא דיבר עם אבא שלי, אבא שלי אמר, לא צריך אותי, יש מה שהוא רוצה שיעשה. אז אורי גייס אותי לחצי שנה הראשונה שהפלמ"ח קיים, אבל עוד לא היה במחנות. וברגע שהקימו את המחנות, בסוף 41 בערך, עברתי... אז כשהוא גייס אותך לתקופה הראשונה, אז איפה הייתם? מה הייתה המשמעות לזה? אני המשכתי ללמוד. כן. אבל מפעם לפעם, כן, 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 כן. אז המשכת ללמוד. כן. ומתי אתה מחליט שאתה, כשהקימו את המחנות, אתה מחליט ברגע שהקימו את המחנות, הצטרפתי וזהו. איפה היה המחנה של הפלוגה שלכם? יגור, גבת ו... ביגור. אז אתם עברתם שם אימונים רציניים? התחלתם לעבור? מאוד מאוד. באותה תקופה עוד היה שיתוף פעולה עם הצבא הבריטי. והאימון שלנו היה אימון מעולה, או... היה לכם מחנה אוהלים? כן, לקיבוץ, כן, חלק כן. מהקיבוץ? לא, בהתחלה המשכנו באורח החיים הרגיל, והיו מרכזים אותנו שבוע, שבועיים אימונים. אחר כך עברנו למחנות, וזה... האימונים הועברו על ידי סגל בריטי, ברובו. בהתחלה. זה הקורס לצלפות, ו... אבל לאט לאט התחילו הטיפוסים, זה היה אורי יופי, אורי ברנר, כל אלה מראשוני הפלמ"ח שהיו בנוטרות ובכל ה... כמה מנתה? הייתם מחלקה ביגור? מחלקה. כן, כן. כמה בערך הייתם? כמה? 50. 50. רק בנים. רק בנים, כמובן. ככל שהולך הזמן, ככל שחולף הזמן והסכנה בארץ פוחתת, אז משתנה היחס של הבריטים ואופי השירות. לא, אני זוכר בדיוק, שפתאום הודיע לנו, מי עכשיו? שמעתנו גם מקפידים מאוד ללבוש בגדים אזרחיים, ובפלמ"ח היו מדהים. ואת זה כל זה הפסיקו ונהיינו מחתרת. אז פתאום הבריטים כבר מפסיקים להיות... כן, כבר צריך להיזהר. הנשק, היה לכם נשק, מוחזר לבריטים או שהוא... מה, לא קרה לנשק? זה היה הנשק של הנוטרים.
אז ברגע שמשתנה אופי השירות שלכם, אתם הופכים להיות מחתרת, מה מבחינה פרקטית, קורה לכם? אתם הופכים להיות, מתי אתם הופכים להיות הכשרה שעובדת ו... אני לא הייתי בהכשרה. לא היית בהכשרה מגויסת כזו? לא. אבל מוכרחים להגיד, יש על זה סיפור, תכף אני אספר לך, שהרעיון זה היה של הקיבוץ המאוחד. הקיבוץ, חשבו מה לעשות, אתה לא יכול להחזיק מחנה צבאי. אז התחילו לעשות, היה לנו מחנה אוהלים ביגור, אחר כך בגברת, בעוד הרבה, ממקום למקום. והוא היה נראה כמו מחנה של הכשרה, וכל ההתנהלות הייתה של הכשרה, אבל גם כמחנה צבאי לכל דבר. אפילו מסדר בוקר ודברים שבפלמ"ח אחר כך לא היו. וזה היה רעיון, מוכרחים להגיד, שלימים, אני ככה אדחוק סיפור, פעם היו חברים, לא זוכר בדיוק איפה הייתי אז, הכרתי מישהו, היו סינים שם, וראיתי שהסינים האלה יודעים עלינו הכל. אוי ואבוי. ואחר כך פגשתי פעם את אחד מהאנשים המרכזיים שלהם, אז הוא אמר לי, וזה, אני מתפלא שלא בא לי לזה, כי אחרי שפרסמתי את זה, המון, היו לי המון פניות מהיסטוריונים וצבאים וזה. הסינים ידעו את זה, והם אמרו לי, זה עניין אותי מאוד. הוא התחיל לדבר איתי, ודיברנו, והוא יודע הכל, זה לא יתואר. חשבתי, אוי גוואלד, אז הסתבר שהם ידעו את הדבר הזה, והם אמרו, זה היה המודל לחיקוי שלנו. אני זוכר, אמרתי לו ככה, בענווה אמיתית, לא זה. אמרתי, איפה אנחנו ואיפה אתם? האומה הכי גדולה והאומה הכי קטנה. אז הוא אומר, דבר אחד משותף, כולנו התחלנו מאפס. ואפס זה אפס. הם מאוד מצחם בעיניי. והם ידעו, והם הקימו בהתחלה, לפני שקרמה הרפובליקה הסינית, שאנחנו מכירים, הם הקימו עותק של הפלמ"ח, זה לא צחוק. מה הסינים עשו פה? לא פה. איפה? שם. כן, שם, בחוץ לארץ. אז הם הכירו ולמדו היטב את הפלמ"ח. הכירו את הפלמ"ח ואת כל, וגם את צורת ההתקשרות והכל, הכל. אז בוא ניכנס רגע, להיכנס למסגרת של לוח זמנים. אתה משהו ב-42 אתה מתגייס לפלמ"ח פול טיים. ברגע שנפתח הגיוס, פשוט נתנו לי... כן. כמה זמן אתה נמצא ביגור? כמה זמן בערך? ביגור נמצאתי ולא, קשה לי מאוד לתחום את זה, מפני שהיו תקופות, למעשה הפלמ"ח, המסגרת המוכרת של הפלמ"ח, זה הייתה המצאה של הקיבוץ המאוחד, הם הציעו את זה, אמרנו, אנחנו, המשקים שלנו, זה יהיה המקום שהם יחיו, יעבדו וכולו וכולו, וזה היה 142 משהו כזה. ואתה כבר לא הגעת בשלב הזה שהם הולכים ומצטרפים כהכשרות מגויסות, אתה... אני לא הייתי בהכשרות, אבל הייתי כל התקופה עד סוף המלחמה. עד סוף המלחמה אתה היית בפלמ"ח. ודאי. אז
תגיד לי את ההשתלשות, מאיפה לאיפה אתה היית? היית רק בקיבוץ יגור? לא, מה אתה מדבר? אני לא זוכר את כל הממשקים. לא, כל פעם היו מעבירים אותם. לפעמים היה צריך לעשות איזה קורס, לדוגמה. זה היה קורס על יד איזה קיבוץ. כמו הכשרה, אבל זה היה המסווה. איזה קורסים אתה הספקת לעבור? סיירות, חבלה, עוד כל מיני דברים מקצועיים מהסוג הזה. עדיין שום דבר בענייני ימאות? לא. שום דבר. אבל, בשלב מסוים, יותר מאוחר, 44 אולי, העניין של עלייה ב' קיבל את המקום שהוא ידוע. זאת אומרת, למעשה, הפלמ"ח, הפעילות המרכזית הייתה עלייה ב'. ואז אני ביקשתי לעבור. אז אורי יופי, שהיה מפקד הפלוגה שלה, לא הסכים וכולו, ופה ושם, התווכחנו, בסוף עברתי לפלוגה הימית, קיסריה. שדות ים, כן. שדות ים, ועד. אז איזה הכשרה אתה עובר שם, בפלוגה הימית? הכשרה טובה מאוד דווקא, לימים, כשהייתי כבר רב חובל, ו... שאלו אותי הרבה פעמים, ואמרתי למרבה ההפתעה, אני לא יודע, אבל בשטחים אחרים, בשטח הזה הייתה לנו הכשרה מאוד יסודית. מפעם לפעם, כשהיה אפשר, היו מעלים אותנו על אונייה, לעבוד פשוט על אונייה. ולמדנו את זה טוב מאוד. אבל גם למדנו קורס חובלים, ששם למדנו גם את כל הלימודים האקדמיים, כמו שצריך. וכמובן, מפקדי סירות וכל ה... מפקדי סירות ומפקדי... כן. בוא תפרט קצת את התוכנית של הקורס, פחות או יותר. זה התחיל בקורס מפקדי סירות. כל מה ששייך לימות של כלי שייט קטנים. אבל אחר כך גם, מפעם לפעם, נותנים לנו שירות על אונייה ממש. וככה זה היה. אני גם נשאלתי לא פעם, היות ולאחר מכן הייתי, מה שהייתי בספנות הישראלית, וגם הייתי ראש הגוף הבוחן וכו' וכו', שאלו אותי מה דעתי מבחינה מקצועית, כימאי ותיק, כמי שכבר היה רב חובל וכו', אז אמרתי, המפתיע שהלימוד שלנו היה מצוין. זה היה הקורס הראשון של מפקדי סירות? או לא. אני הייתי בקורס הרביעי, אני חושב. או הרביעי או החמישי, אני לא. מתי אתה מפליג פעם ראשונה לחו"ל? במסגרת הקורס? במסגרת העליות על ה... לא. הפלגות באוניות, הפלגתי כל אימת שזה יסתדר. אבל אחר כך, כשכבר זה היה בידינו, אז היינו דואגים לכך שכל מי שעבר קורס חובלים, וקורס יותר מתקדם, שגם הצריך לימודים של כחצי שנה, אז היינו משלבים. ‫שיחות לאן, לקפריסין? ‫-לא, באונייה. ‫-באונייה. ‫באונייה, וגם באמת נשאלתי, ‫בכלל שהייתי ראש צוות הבוחנים ‫והמסמיכים, ‫אז שאלו אותי במבט לאחור ‫איך היו הלימודים, בכל זאת... ‫אז אמרתי שלמרבה ההפתעה ‫הלימודים היו טובים מאוד. ‫היו לנו, כמו שמוליק טנקרוץ, ‫ברשיק וכל החברה האלה, המבוגרים מאיתנו, והיו, זה היה הכל לפי סילבוס ולפי זה של מדינות הים, כן, לפי כל ה... כמה זמן נמשך הקורס בקיסריה, בשדות ים? כחצי שנה. כחצי שנה. כן.
ומתחילה ההפלה על יבט, כן. לתפוס תאוצה. הספינה הראשונה שנתפסה על ידי הבריטים זה הברל קצנלסון, והיה לי הכבוד להתאפס עליה ולשבת חצי שנה ראשונה בלטרון. בוא תספר איך אתה הופך להיות אסיר ציון. אסיר ציון. איך מתחילה ההפלה שמבחינתך? תספר. אתה יוצא לחול, קודם, לפני זה. התכוננו לקבל את הברל קצנלסון, ואז כבר היה חשש שהבריטים יעצרו אותה. ואכן כך היה. הברל קצנלסון הגיע לחוף שפיים, הספקנו להוריד את כל המעפילים, חוץ מהסירה האחרונה, כשהייתה לנו כבר, היה לנו כבר היסוס אם לצאת או לא, כי ראינו שהבריטים מרכזים סירות. האוניות לא הפחידו אותנו, הן לא יכולות להתקרב כל כך, אבל הסירות... אמרת, האוניות לא הטרידו אתכם בגלל ש... כן, הן לא יכולות להתקרב כל כך. אבל ראינו סירות, וכבר חשבנו לצאת, יכולים לתפוס אותנו וזה. עכשיו, מנעות סירה, יצאנו, ואז על יד האונייה תפסו אותנו, הביא אותנו לתקופת החקירות, זו התקופה הכי לא נעימה. ביפו, בירושלים. וחקרו אתכם, תספר. מילה סתירה, מה חוקרים? ו... כן. ברל קצנלסון בכל זאת. לא, ברל קצנלסון התקרבה. אני הייתי בדרך כלל היה אנשי האונייה. אחר כך הקבוצה שמקבלת ברכה, את חוזרת הנה. כן, כן, להתראות. שלום שלהם. הייתה קבוצה שמקבלת, ואחר כך היו כאלה שהיו לוקחים, מפזרים אותם בפרדסים, במשקים, בכל המקומות האלה. הברל קצנלסון התקרבה, זו הספינה הקטנה, הורדנו במהירות האפשרית את כל הזה, נשארה בערך סירה, וכבר ראינו, כי פתעה עם המשחטות, היה להם פרוז'קטורים חזקים מאוד, וכמו שאנחנו עומדים בסירות, אנחנו רואים שאנחנו כמו באור יום. המשחטות עומדו מסביב, 3-4, והם הורידו סירות, סירות מנוע, והיה לנו, כפי שאמרתי, קצת היסוס אם להסתלק או... היה ברור על בשביל מה הם באו. בסוף החלטנו, התחלנו נגמור עד הסוף, באנו, העלינו את הסירה האחרונה, ויצאנו לחזור לחוף, הם הקיפו אותנו. הביאו אותנו ליפו, רק לירושלים, זה היה תקופת חקירות ו... כמה נעצרו בסירה, חוץ מהעולים הבלתי לגליים, כמה מהחבר'ה שלך? אנחנו היינו 12, כי אני זוכר, היו קוראים לנו ה-12. אז היינו שתי סירות. 12 בשתי סירות. אני אומר, הייתה תקופה שזה רק הביא אותנו ללטרון. באותה תקופה היה קצת מצב הדין, מפני שהביא אותנו ללטרון. ובלטרון ישבו באותה תקופה אנשי העצב והלכי, שאנשי שלומנו תפסו אותם בשעתו. היה הרי... סזון, קוראים לזה סזון. הסזון, תודה רבה. אז בתקופת הסזון. היו ביניכם קשרים? עכשיו, זה סיפור מעניין
וגם יש ממנו מוסר השכל. כשבאנו ללטרון, היה חשש רציני לחיינו. במוסדות שלנו, אמרו שאי אפשר לדעת מה יחליטו לעשות. אלה פה 12 איש, שם יש 500, 600. לא טוב. אז קבעו פגישה, זה אני יודע מאחר כך, קבעו פגישה עם המפקדים של אצ"ל ולח"י, ואמרו להם בשפה מאוד מאוד דיר בלקום, שערה אחת מהחבר שלנו, אבל לא היה שום צורך. מפני, הם באמת לא ידעו מה לעשות, ובתחילה היינו קבוצה, אבל לא יצאו, היה שבוע, שבועיים. שמע, מעצר עושה את שלו. ואנחנו היינו חלק מזה, חלק גם לא מבוטל. וזהו, שם. נוצרו קשרים בינך עם... בטח, מה זה שנים אחרי זה. הייתי נפגש עם עם האנשים האלה, היו ביניהם כאלה שקשרנו ידידות וכולו. וזה היה ברור שברגע שאתה יושב מעצר, אז אין יותר דברים כאלה. אתם ישבתם בהם למעשה במעצר מנהלי. כן, לפי התקנות שעת חירום. כן. ומתי בסופו של דבר אתם שוחררתם? מתי זה היה? שוחררנו בערך אחרי שנה. לא היה איזה מאורע מיוחד, אבל... כלומר, אחרי תנועת המרי, אחרי סטופ תנועת המרי. זאת אומרת, אחרי מלון המלך דוד... בערך אחרי מלון המלך דוד. אוקיי. בואו תספר קצת על החיי יום-יום בלטרון. אני יודע שזה יצחיק אתכם, אבל זה האמת. עלי הייתה כל השנים, היום זה כבר נבחי העבר, זיכרון טוב מאוד, לטרון עשינו חיים. זאת אומרת, כל חיינו תמיד עבדנו ועבדנו קשרי, כי גם עבדנו וגם התאמנו וגם זה וגם זה וגם זה. ופתאום צריך, הבעיות של הצירים זה להעביר את הזמן. טוב, תשמע, אנחנו השתלבנו בנבחרת הכדורעף ונבחרת הכדורסל והיינו שם, עשינו חיים, כמו שאומרים. אפילו האוכל, הוא לא היה האוכל שהיינו מקבלים מהבריטים, אז יש תקנות, כך וכך עדשים ליום, יאללה. אבל גם קיבלנו בלי סוף מכל מיני מוסדות ומכל מיני זה, ועשינו חיים. בזיכרון שלי עשינו חיים. אחר כך שחררו אותנו כמעט, כי אנחנו נורא התקוממנו נגד זה. למה? כי אנחנו במשך חצי שנה הכנו בריחה. אבל כנראה שהיו גם אצלנו לא שוויצר אחד, או מה, אנחנו נברח כמו האלה שחצי שנה חפרו מנהרה, אנחנו נפרוץ בכוח. אז העבירו לנו נשק. מה זה העבירו? תספר איך. איך זה הגיע עד אלינו, אני לא יודע, אבל הגיע אלינו. זאת אומרת, כל פעם שהיה ביקור מישהו היה מביא משהו. והיה לנו די הרבה נשק. ואני יודע שאפילו אפיזודה אחת, יום אחד המפקדים של האצ"ל ולח"י ביקשו איתנו פגישה, היינו כמה אנשים שהם. ואמרו, תשמעו, אתמול, שלשום, הגיע למחנה מישהו שיש לו פסק דין מוות. אלא הם רק לא יודעים שזה זה. תוך יום יומיים זה יתברר. אנחנו בטוחים שיש לכם נשק. אל תגידו לנו לא בטוחים שיש לכם נשק.
אנחנו רוצים שתתנו לנו נשק לבריחה. אז אמרנו, אנחנו צריכים לקבל על זה אישור, ואנחנו לא אנשים פרטיים. קיבלנו אישור, תקף, ללא כל איסוס, ניתן לו נשק, והוא אכן ברח. מי זה היה? לא זוכר את השם שלו. הוא גם לא היה בשם שלו. סיפור לא כל כך ידוע, הוא הצליח לברוח עם נשק, מה, הוא איים על שוטר, אתה יכול... הוא לא איים. לעבור את הגדרות, זה הייתה בעיה. אז הוא ברח באסתר, אבל הוא היה צריך להיות מוכן שאם יגלו אותו, שיהיה לו נשק. אז הוא היה לו נשק. שנים אחרי זה פעם אחת, פגשתי מישהו, אמר לי שזה הוא היה, אבל לא הכרתי אותו. ולכן, כשאנחנו איחרנו, אמרנו, אנחנו לא נתחיל. היו כמה אנשים מהלכי, אני חושב, חצי שנה הם חפרו... זה לפניכם עוד לפניכם. בזמן שהיינו שם. בזמן שהיינו, כן, אוקיי. זו בריכה שלא יצאה לפועל. זה כן, הייתה בריכה נוספת. כן. אז אמרנו, אנחנו לא נתחיל עם כל הזה, אנחנו נפרוץ. אז הביאו לנו נשק, ועוד אנחנו מתכננים, אמרו לנו, תצאו. אמרנו, לא רוצים, מה זה? אתם עושים איתנו צחוק. בקיצור, יצאנו. ‫השארתם את הנשק לאלו שנשארו? ‫כן, לא, לא מוצאים נשק במקום כזה. ‫וזהו. ‫הבנתי, אז היית שם שנה, ‫אתה קורא לזה בית הבראה. ‫אתה קורא לזה... ‫מבחינתי, בית הבראה. ‫אני לא זוכר תקופה גם בבית, ‫לנו בבית היה משק וזה, ‫רק הייתי בא מבית ספר מזה, ‫הייתי עובד כמו חמוב. ‫פה פתאום, כן. יש גם דברים כאלה בעולם. אז אפרופו, לא דיברנו על זה שבאמת עזרת במשק המשפחה, במשק בבית? כן, תשמע, אבל שלי... מה היה סדר היום שלך? תספר. לא, אני הייתי הולך לבית ספר. אבל כשהייתי חוזר, לא מזמן, במקרה, נפגשנו עם הבני דודים, בני דודות שלי, הם אומרים, מה שהם זוכרים זה שאני עוד תמיד עבד כמו חמור במשק. זה נכון, אחרי בית ספר, הייתי בא הביתה, הייתי עובד במשק. אבא שלי היה מאוד מאוד עסוק. אבל עבדנו יחד וזה... אז מה, איזה היה לכם פרות, היה לכם... הכל, הכל. מה היה? למשל, צפה. פרות, עופות, היה לנו משק די יפה. וזו הייתה הכנסה הכרחית, בייחוד לתקופות שאבא שלי היה מגויס. היה צריך קצת משהו כזה. מי היה עושה את חליבת הבוקר? מי שהיה פנוי. לא, היינו קמים מאוד מוקדם. הייתה לי סבתא, הנה היא. זו הייתה אישה. מימין זה אימא שלי. אני יכול להביא את זה לך שאני לא אצורים? לא, לא. אנחנו נצלם אחר כך. אי אפשר, אנחנו סתם קופצים לסדר. לא, חכה רגע, תספר על כל אחת מהן, קודם על השמאלית. לא, זה רק עכשיו היא הזכירה את זה. זאת אימא של אליהו גולומב ושל אימא שלי, שהיא מימין לה. והיא הייתה שד, ממש שד. אני זוכר שהייתי הולך איתה כשאני הולך ברגל לתל אביב וזה. ולקצלם גם את אנשי הדגוד העבודה כבר באותה הזדמנות שהוא הזכיר. כן, זה נכון. זה נכון. כן, אז מה אמרת? שהייתה שד, מה? היא הייתה חולבת וזה וזה. אבל כשקצת גדלתי, אחרי שנה, שנתיים, הייתי עובד איתה, היינו... תלול, את הרפת, את הפרדס, זהו. כמה... מה היה שטח? 2.5 דונם למתיישב. אז זה כבר אפשר... זה כבר מאפשר. טוב,
לפני שאנחנו ממשיכים בכרונולוגיה לתקופה ששוחררת בסוף 46, אני מעריך משהו כזה, מחצית שנייה של 46, אם יש לך משהו חשוב ברצף של עד עכשיו שדיברנו, לספר עליו איזה אפיזודות, דברים שנזכרת באסוציאציה. תראה, זה היה מאוד מאוד מעורבב אצלי, כי כילד נסעתי הרבה מאוד עם אבא שלי, גם עם אליהו גונובל, הייתי עם פחות קרובות, ואבא שלי עסק גם בזה וגם בחקלאות, ואני אותו דבר, אבל כילד, אז זה כמובן קצת אחרת. אתה זוכר שדודתך נספתה בתאונת דרכים? תספר על של משפחת רוז. תספר על היום. זה היה יום נורא. א', אני למדתי עם תמיק, עם הבת שלה. אבל הכרתי את האחות שלה ואת זה, ואת עדה תמיר, ואת כל האלה שנהרגו. זה היה פשוט משהו ש... אסון משפחתי נורא. אבל אין לו במה לספר, פשוט בא מישהו וסיפר. אנחנו, כל הבית היה עמום. היית בלוויה? ברור, ברור. היה משהו, ככה משפחה שלמה. טוב, אז אתה משתחרר ממחנה המעצר בלטרון, ומה קורה איתך בהמשך? אני חוזר לפלמ"ח. וממשיך בקורס ממקפים, אחר כך בקורס ממ"מים. איפה היה קורס הממקפים? בג'ואר. ספר קצת על הקורס. זה קורס מאוד ידוע, זאת אומרת. לא חשוב, אני אספר איך אתה עובר אותו. בעמל ויזע, זה היה קשה. הנה, פה לא עשינו חיים. זה קורס, למעשה, זה הקורסים הראשונים של צהל, כי זה היה תקופת המעבר, והאימונים היו ממש אימונים קשים. בהתחלה עוד היו כמה מדריכים בריטים לנשק, סוגי נשק. באיזה שנה זה היה? אחרי שאתה משתחרר מהלטרון עדיין היה קשר עם מדריכים בריטים? אני חושב שפה יש פה איזה משמש. יכול להיות. פה משהו מתערבב לי. יכול להיות שאת הקורס מקים עשית עוד כשהיית ביגור, עוד לפני המעצר שלך, עוד לפני הפליאם? לא. את קורס הממקף, את הממ"מים עשיתי בג'ואר. את הממקפים עשיתי בג'ואר. הממ"מים היו בנתניה. הממ"מים בנתניה. אז, אבל אתה ציינת שהיו פה בריטים, ואני, זה נראה לי קצת... לא, בממ"מים בטח כבר. לא, בממ"מים אתה ציינת. בממ"מים אני חושב שזה היה תקופת... כבר לא היה לנו אימונים גלויים עם מדריכים בריטים, אבל הם לא רדפו אותנו באופן כזה. אז היה קורס ממ"מים שעשית בג'וארה? כן. מי היה מפקד הקורס? יצחק רבין, כמובן. מי היו חבריך לקורס שלימים הפכו להיות פיגורות? כולם היו, נהפכו לפיגורות, אבל לא כולם נשארו. אני למשל לא נשארתי, אני עברתי לפלוגה הימית ועברתי לעלייה ב' זהו, זה היה... אז עברת קורס ממקפים בג'וארה, ולאחר זמן לא ארוך... אחר כך אני זוכר, תקופה מסוימת אמרתי, אז הקימו את הפלוגה הימית. עלייה ב' תפס מומנטום, ואני ביקשתי ואחר כך דרשתי. אמרתי, אם לא, אני... אל תביא אותי לידי זה שאני אעזוב ועלה על אונייה. אני רוצה לעבור לפלוגה הימית, עברתי לפלוגה הימית, ואז יצאתי פעם ראשונה, שאלת מתי יצאת,
אז יצאתי פעם ראשונה, קצת לפני הקמת המדינה, מפני שאני זוכר כשנסעתי לחוץ לארץ, עוד היינו במחתרת, אבל כשחזרתי כבר הייתה... לא, זה היה טרום מדינה כזה. זו תקופת הדמדומים של המנדט הבריטי. כן, כן, כן. אחרי הכ"ט בנובמבר אתה... אחרי הכ"ט בנובמבר. זו תקופת הדמדומים. כן. עכשיו, יצאת באונייה של צי הסוחר? לא. נסעתי תחת השם דוד דווינקובסקי. זאת אומרת, היו פספורטים, כן? נסענו קבוצה שאחד מהם היה אייק, אגב. אז הכרתי אותו לראשונה. קבוצה של 5-6. נסענו לפראג. למה לפראג? מפני שפראג הייתה בגוש ניטרלי כזה. עוד לא ידעו על קשר ישיר לעלייה ב' וכו'. נסעו סטודנטים, אני יודע. אז יצרנו. תאר לך, נסענו מתל אביב לפראג 3-4 ימים. יום אחד נסענו עד אתונה. יום שני עד צפון איטליה שם. ואחר זה הגענו ל... כשאתה אומר נסענו זה טסנו. טסנו, כן. טסנו. אבל הזמנים, נסענו מהארץ עד... רומא אולי, אני יודע. הכחרות ועוד ועוד ועוד, 3-4 ימים עד שהגענו לפראג. בפראג היינו זמן מסוים בכוונה לטשטוש עקבות. שם קיבלנו תעודות אחרות וכולו וכולו, והיינו בפראג כחודש, עד ככה ש... ואחר כך שלחו אותי לעלות על אונייה, אוניית מעפילים, שיצאה מצפון איטליה, מוויה רג'יו, מאיטליה. מה היה שמה של הספינה הזו? אוי, כמה פעמים שהחליפו את השם שלה. בסוף, תחת איזה... בסוף הייתה חלוץ, אני חושב. חלוץ. כן. אמרת שאיתך בטיסה היה אייק. ב-47 בקיץ היה כל פרשת אקסודוס. זה היה תקף אחרי אקסודוס. תקף אחרי אקסודוס. הוא לא הספיק להיות כמעט בארץ. לא הספיק. אז אתם נשלחים לעלות. מה היה התפקיד שלך בספינת המעפילים? המלווה, זה הכל. זה המלווה. כן. אתה יכול לספר על ההשתלשלות של הארגון של העלייה וכל הדברים? הארגון, אני לא הייתי, לא עסקתי בזה, אז אני לא כל כך יודע. הספינה שאתה היית מיועד עליה, עליתי עליה קצת קודם, ככה... לא היית שותף לעבודות ההכשרה של... אני לא, היו כאלה שכן. אתה לא. לא, אני לא הייתי. אתה הגעת כמה יום קודם או משהו? יותר, שבוע, שבועיים קודם. המניעה כבר הוכנה ונסעה. אני זוכר שלראשונה יצאנו מוויה רג'יו ונפגשנו עם ספינה, או, הספינה היה שמה החלוץ שעבר אלינו. בלב ים העברנו את כל הזה, זו הייתה אופרציה רצינית, זה לא צחוק להעביר. 600-700 איש. איך עושים את זה? חיכינו שיהיה מזג אוויר טוב. נכנסנו, יש למפרץ עמוק בצפון סרדיניה, גולפו דה ג'ירולטה, ושם עמדנו אחד על יד השני, עברנו, יצאנו. ‫נסענו והפלגנו לארץ. ‫בדרך לארץ התחילו לרוות אותנו ‫משחטות כבר מחצי הדרך, ‫ואחרי שהעברנו את האנשים, ‫התחלנו להפליג לארץ, ‫הבריטים תפסו אותה ו... ‫אז
אתה נתפס פעם שנייה. כן. מי היה רב החובל שלו? איטלקי. איטלקי. כן. הוא ידע במה עשו. ברור. שולל לו וגם הצדק. חבר מבריחים, ממולחים. כן, בטח. היה מהעולם התחתון של האיטלקים. אתה זוכר כמה מעפילים היו עליו? בסביבות 700. חוץ מהעברה של המעפילים מאונייה לאונייה? לא, עד שתפסו אותנו. איזה הרגשה כך, הופיעה משחטת אחת, אחר כך שנייה, ידענו שכבר... שעלו על עקבותינו. זאת אומרת שהבריטים, למרות שכבר עם רגל אחת בחוץ, עדיין מונעים... אני אגיד לך מה שהייתי אומר המון פעמים, כשהיו מדברים, הבריטים, אמרתי, חבר'ה, הרי אנחנו לא עובדי תעמולה, מה אתם מבלבלים את המוח? היינו צריכים להתאפס אצל הצרפתים או האמריקאים, אז היינו חוטפים, אנגלים. לא, אני שואל, הבריטים, למרות שהם כבר יודעים שב-15 במאי נגמר המנדט, הם ממשיכים במדיניות של חסימת עד היום האחרון. עד היום האחרון. אז אתם נתפסים בלב ים ומועברים ישר לקפריסין? כן. ישר לקפריסין. כן. אותך, בדרך כלל היו מכינים סליקים בספינת מעפילים כזו כדי להחביא את ה... ברור, גם אצלנו היה, אבל אצלנו היינו מורקה ואנוכי ועוד מישהי, אחות, סימה. מי היה גדעוני? אתה יודע מי זה פופכן? שמו ראובן אורן, והוא... כן, מאז אנחנו ככה. הוא היה גדעוני. אז אמרת שהכנתם סליקים, אבל לא התחבאתם, לא... לא, כן, אני לא התחבא. אני הוחלט, גם הסכמתי, אבל הוחלט שאני היה צריך להמשיך עם המעפילים, אי אפשר לעזוב אותנו. אז הכבוד הזה נפל בחלקי, ו... אתה רצית עוד תקופת נופש, כנראה. לא, בכלל לא. לא? אז החבר'ה שהסתתרו בסליק חולצו משם? כן, כן. בלילה הראשון באו החבר'ה מסולל בונה ומזה הוציאו אותם וזה. אז מתי אתה מגיע לקפריסין פחות או יותר? זה כבר תחילת 48? אני חושב שכבר הייתה מלחמה, אני לא בטוח. אני לא זוכר. כמה זמן אתה בקפריסין? בקפריסין הייתי כמה חודשים. בקפריסין גם הכנו בריחה, חפרנו מנהרה מתחת לגדר, ואפילו נכנסנו ויצאנו כמה פעמים. זהו. איך זה היה מוסווה הפתח? איך הסוויתם את הפתח? מהמחנה, על יד הגדר, ראו איזה קבוצת שיחים כזאת יותר גבוהה. אז חפרנו עד שם. קודם יצאנו, מדדנו את המרחק. אחר כך חפרנו בדיוק עד שם, יצאנו בין שם, ויצאנו בלי שום בעיה. באמת בלי שום בעיה. איך הסוויתם את הפתח בתוך המחנה? את האדמה שהוצאנו מהמנהרה, עשינו ארוגות. זהו. ואת הפתח, הרי הבריטים מסתובבים, מה היה הפתח כזה? מתוך אוהל. מתוך אוהל? של אוהל הייתה מחצל. די פשוט. אתם ניצלתם את הזמן כדי לאמן את המעפילים, את העולים? כן, לא, חביבי, שם עשו ארגון. מהצבא יכולים לבוא ללמוד, באמת, היה...
היה... אתה הדרכת בעצמך? כן, בטח. מה, כל, לכל מקום שבאת, אז גם הדרכת גם... כן. וגם שם פינקו אתכם באוכל, וזה... פחות טוב. פחות. אוקיי, מתי אתה מגיע לארץ? בקיץ? זה לא היה בקיץ, אלא בחורף. בחורף אתה מגיע, זה מאוחר. זה נראה לי מאוחר מתי. למה? כי המדינה קמה ב-15 במאי. במאי. למעשה נפתחו שערי קפריסין. אני חושב שאתה היית בין המועדפים לצאת מהראשונים, מהנגל. לא, לא הייתי בין הראשונים. לא היית בין לא, הראשונים? לא, אני לא יודע למה, אבל לא הייתי בין הראשונים. בכלל לא. לא, לא, לא. היית בין הראשונים. כן. אז אתה את כל התקופה, נניח, סתם אני אומר, כיבוש רמלה לוד, או עוד לא הדרך, הייתי בארץ. עוד לא היית לא. בארץ. פריצת הדרך לנגב, אתה עוד לא היית בארץ, למשל מבצע יואב, כיבוש באר שבע, אתה שומע על זה שמה? תקף אחרי כיבוש באר שבע הגעתי. או. תקף זה, אחרי כיבוש. זהו, אז אנחנו מדברים על נובמבר כבר. כן, נובמבר. כבר היה חורף. כן. אז אתה מגיע לארץ ומה אתה עושה? מתייצב, איפה היה המטה של הפלמ"ח? על שפת הים שם באיזה מקום. באתי לשם, אמרו לי, תחכה בבית, תוך יום, יומיים, וצרפו אותי לחטיבת הנגב. אז אתה מגיע לחטיבת הנגב עוד לפני מבצע חורב. זמן קצר לפני מבצע חורב. ואיזה תפקיד אתה מקבל? בוא ספר קצת עכשיו. לא מי יודע מה, הייתי באיזה מין המתנה כזאת, אבל... צרפו אותי, זה מצחיק, היה לי רישיון נהיגה. וזה היה, אז אמרו לי, תחכה פה, יש, והקימו אז את יחידת הג'יפים של חטיבת הנגב. והצטרפת לחטיבת הנגב? כן. ליחידת הג'יפים. כן. מה עשית במבצע חורב? עשיתי חיים, מה זה? לאן נסעתם? לאיפה הייתה היחידה שלך? באר שבע. אבל יצאתם מבאר שבע, אתה כבר, באר שבע כבר הייתה כבושה, לא? באר שבע הייתה כבושה. כן, אז יצאתם מבאר שבע למבצע חורב. כן, כן, כבר מאז, אז הכל זה צהל. צהל. אז בוא תספר מה עשית במסגרת הזו. הייתי במקף או פלוגת הג'יפים של חטיבת הנגב. נתנתם חלק באיזה קרב? כן, או, כל הזמן. ספר על הקרבות, עכשיו ספר אותם לך. לא, על הקרבות אין לי מה לספר מפני שאני לא זוכר. כל הזמן. ספר בסדר אסוציאטיבי, בלי סדר כרונולוגי, לא משנה. לא, אני אומר, כל מה שהיה, אם אני ארצה לדעת בדיוק, אני אלך ל... לספר, אני יודע, כן. מה אתה זוכר בכל זאת מעצמך? נסעתם באוג'ה, הייתם באוג'ה, במושריפה, באיפה? במשרפה, באוג'ה, בכל המקומות האלה, כן. תשמע, מה אני זוכר? אני זוכר, זה קרב מאוד מאוד ידוע, כי היו המון קרבות קטנים. למעשה, אני התחלתי והייתי עד סוף המלחמה, בסילוק הצבא המצרי, בדרום. ואם אני זוכר, אז אני זוכר, היה קרב אחד, אני לא זוכר מה היה שם רכס באמצע המדבר. שלטי התמילה? תמילה, כן. תמילה. תמילה. ועל התמילה היה קרב גדול, גדול גם מבחינה מספרית. אני זוכר אפיזודה, הייתה הוראה לפני ההסתערות האחרונה, ככה אנחנו התקדמנו, הגענו לרגל הרכס, ואז אמרו שעומד להיות קרב גדול, כי כבר מרוכזים בשני הצדדים כוחות גדולים, וההוראה הייתה לא לעצור בשביל להגיש עזרה לפצועים. זה הדרג השני יעשה. זה יעשה הדרג. אתם המסתערים להמשיך. תנופת ההסתערות. ואז
אני זוכר שהפרתי את הפקודה הזאת פעם אחת, כי רצנו בפריסה רחבה מאוד, ובאיזה מקום ראיתי ששוכב חייל פצוע קשה מאוד, הראש שלו היה פתוח וזה היה נורא. והוא הרים את הראש ואמר, תעזור לי. עצרתי וחבשתי אותו. ואחרי זה אמרתי לו, לא חשבתי שהוא יחיה. אחרי זמן קצר, אני מסתובב בתל אביב, אני הולך תשעה עם חייל חבוש, אני מתקרב על הקליינט שלי. יפה מאוד, אז כבר הרווחתי את היום עבודה. חוץ מהקרב הזה שחרוט היטב בזיכרונך, היו עוד קרבות? תראה, זה הייתה, הקטע הזה היה קרב אחרי קרב, קרב אחרי קרב, אני אפילו לא זוכר מה קודם אחרי קרב. אתם גם נכנסתם לסיני, המשכתם אחרי זה לתוך סיני. אחר כך, כן. עד איפה אתה הגעת הכי רחוק בסיני? אני ממש לא יכול לציין, כי לא הייתי בדרגה גבוהה, כן? מי יודע מה. אז התוכניות וזה, לא זוכר. אתה היית מהכוח שנסע מערבה לביר חמה? כי נסעו לשם, יצא לשם כוח ג'יפים? אני יודע. אני ממש לא זוכר. ולכיוון אל עריש, אתה גם היית בכוח שנסע לכיוון אל עריש? כן, איזה הרגשה הייתה כשאתם מקבלים הוראה לסגת מסיני? כל מה שבסוף המלחמה הוא פחות חרוט אצלי, מפני שאני הייתי חלק מכוח גדול מאוד, ואני לא זוכר בדיוק, לא... אתה היית בין אלה שירדו לאום רשרש? גם. אתה היית מהחבר'ה שירדו לאום גם, רשרש? גם, כן. ספר קצת על המבצע הזה. לא זוכר. מה הדברים האלה אמרו לנו, אני כבר הייתי... אתה בדרגה נמוכה, אתה... אתה לא זוכר. לא. אז אתה הגעת להנפת דגל הדיו שם? הייתי, אבל החמצתי. כי אנחנו יצאנו באותו זמן שברן עלה על ה... כן. מי היה הסגן של ברן? מיכה פרי. לא. מי? נו, מה שם המשורר שלנו? החיים גורי? כן, חיים גורי. כי מיכה פרי הוא זה שצילם את התמונות. ברור, מיכה, נכון. לא, חיים גורי. טוב, מסתיימת המלחמה. מה לעשות? אתה סבא, פעילות... אני אגיד לך. כשהסתיימה המלחמה, אני כבר הייתי בסוף קורס ממנו. ובאתי למפקד שלי, חבר מרגן מיכאל משמו, ומרגן מיכאל הגעתי, הרבה אנשים כאילו שם ימיים. יוחאי. לא. שכחתי משמו, תקף אני אזכר. ואני אומר לו, תשמע, אני לא... אני לא הייתי בפיקוד גבוה בצבא, אין לזה שום ערך. אני ממילא חושב להיות ימאי. אז תעזוב אותי, עזוב אותי ממך. לא, ופה ושם ו... לא ידכן. אמרת לו, תשמע, חבל על הזמן. אני לא אשאר בצבא. אז אם אני אשתחרר עוד חודשיים, עוד זה, עזוב אותי, אני... כלומר, ביום שנגמרה, שהייתה חתימת הפסקת האש, אז
אז הוא אומר לי, תשמע, אתה גמרת את הקורס ממ"מים, אני אומרת לו, או, זה בדיוק מה שאני פוחד. אני לא רציתי ללכת לקורס ממ"מים, כי אמרתי להם, אני אחרי המלחמה חוזר ל... אז גם הקימו צי הסוחר. אמרתי, פה מקימים צי סוחר. אני ימאי מקצועי, עם תעודות, לא... וחבל הזמן. מי זה זה? אני שכחתי את השם שלו. אני, ואני בטוח שזה בגלל שזה היה קיבוץ ימי. ובסוף הוא אמר, את יודע מה? עוף לי מהעיניים. אז עפתי לו מהעיניים. אז הוא אמר לי, שמע, אתה הרי רוצה לצאת לחופש, כולם רוצים לצאת לחופש. אז תחכה את שכולם יצאו. אמרתי לו, אני מדבר לך ברצינות, אני לא מבלבל את המוח. אני לא מתכוון להישאר בזה ויעזוב אותי. בסוף הוא הסכים, ואמר לי, עוף לי מהעיניים. אז הוא אמר לי, אבל אתה לא מרמה. אמרתי לו, לא שאני לא מרמה אותך, הנה לך הבטחה. ביום שאני עוזב מפה, אני אפילו לא נוסע הביתה. אני נוסע ישר לחיפה ועולה על אונייה. נסעתי לחיפה, ובדיוק עמדה להפליג אונייה, והיא עמדה להפליג לאנגליה. למה זה חשוב? כי באנגליה, תקן של אונייה זה חלק מ... נאמר, מ... מכושר השייט שלה. בין שאר הדברים כתוב מצוותת כהלכה. ובאנגליה בדקו, אונייה שהגיעה, אז בסדר, היא הגיעה, אבל היא לא יכולה להפליט. הוא הסכים, אמרת לו, מילה של כבוד. יצאתי מזה, עליתי בדרך, תפסתי טרמפ, איכשהו הגעתי לחיפה. בדיוק היו צריכים אונייה, האונייה היא לא יכולה להפליג, כי היה חסר למלאך. המלאך עם תעודות. אז עליתי על האונייה הזאת, אבל עוד הספקתי לטלפן לו ולהגיד לו, עליתי עכשיו על האונייה, לא הייתי בבית, מילה שמרת המילה שלי וזהו. מי זה היה? אמרת שהוא ממעגן מיכאל? כן. הוא היה ממעגן מיכאל. טוב. אז אתה עולה על האונייה, איך קראו לאונייה? דרומית. לאומית? דרומית. דרומית. למי הייתה שייכת? צים. צים, כבר צים הייתה... כבר צים, כבר צים. והייתי עליה שנתיים. שנתיים רצוף. הייתי רב מלאכים שלה. ישר רב מלאכים? לא, התקדמת. עליתי עליה, ואחת הבעיות שלה היה שלא היה לה רב מלאכים. אז קרא לי הקפטן שלה, אחר כך היינו ידידים גדולים, ואומר לי, תשמע, אין פה רב מלאכים, אני ממנה אותך לרב מלאכים, לא בגלל שאתה כל כך טוב, אלא בגלל שכל האחרים יותר גרועים. אני לא בסדר. לא אכפת לי מאיזה תואר. כל הצוות היה ישראלי? לא. הרוב היה ישראלי. היו איטלקים. יווני או שניים. זהו, צי סוחר, נגמר. שנתיים אתה על האונייה? קצת יותר, כן, כן, כן. ואיך הסדר, הסקדואל, זאת אומרת, מפליגים וכמה זמן בחוף לעומת בנפלגים? תראה, אז האונייה הייתה עומדת בנמל הרבה יותר משך. היום, שבוע, שבועיים בנמל. זהו. וזה היה קו חיפה לונדון? לא, לא, לונדון זה היה, זה היה כל נמלי, היו אז שתיים, שלוש אוניות. אז כל אונייה הייתה נוסעת, את כל הנמלים, זה היה... נסיעה הייתה חצי שנה או משהו כזה, כן. חצי שנה הפלגה.
כן. כל הפלגה. בערך, אני לא... איך היו התנאים באונייה? לרב מלאכים? לרב מלאכים, אני בניתי את הקבינה שלי לבד. זו הייתה אונייה, אם הייתי רואה את הדרומית, לא הייתה מאמין שיש אוניות כאלה. זה אוניית מתים כזאת. אבל בניתי לי קבינה, אני הייתי מבסוט שם, אהבתי את ה... מה זה נקרא בנית קבינה? לא הייתה קבינה? לא, היה כל הירכתיים, זה היה מגורי הצוות, היא היה מחולק לקבינה. אז גם אני בניתי לי, כן. אז זה במשך שנתיים, אתה, יותר משנתיים אתה מפליג כרב מלאכים. מתי אתה נכנס ל, ל, להיות לפוליטיקה? שם. שם. למה שם? איך נתפס הג'וק הזה? איך מתחיל הג'וק הזה? התחיל מזה, היה לנו סכסוך קטן. קטן על משהו, אני יודע, ואז אמרו צריך ועד, באו נהיה, לא היה ועד, אז בחרו אותי לוועד. וככה הייתי גם רב מלאכים וגם בוועד. הקפטן שם היה מהקפטנים הראשונים של הצי, היה יהודי גרמני, שהיה בגרמניה חבר המפלגה הקומוניסטית. לכן בטור ביחסים שלי איתו היו מיוחדים כאלה, כן. והיינו ידידים, אחר כך הוא... עד סוף ימיו. מה היה שמו? פרוינברג. קפטן פרוינברג. אוקיי, אז זה התחיל מסכסוך קטן, מאיזה בעיה קטנה, והתמנית, הפכת להיות בוועד. קיבלת גיבוי של ההסתדרות? תראה, לא רק שלא קיבלתי, אלא שם התחיל, אתה שאלת על ה... שם זה התחיל. אני גיליתי חיש קל שהאויב האמיתי שלי זה ההסתדרות. ההסתדרות הייתה באותה תקופה, היה שם איזה מין, לא רוצה להגיד חלאה, כי זה לא יפה, אבל היה איזה פוץ כזה, שהוא היה רב מלאכים, אבל הוא הבין בזה פחות ממך. ו... הוא אמר, מה ועד? מי זה ועד? יש הסתדרות, וזה, כל ההסתדרות. אמרתי לו, בסדר, אבל ההסתדרות זה... ההסתדרות זה בשבילנו, לא נגדנו. לא, אתה לא תלמד אותי וכו' וכו'. וזה גם היה הפגישה הראשונה שלי עם, עם הגורם הזה. כל מי שהיה בצי, אני אקסחה לי באותה תקופה, תגיד לו משה גולנסק, הוא יעשה פו. זה היה באמת חילה, ממש. זה היה מין, הוא למעשה היה משטרת המשמעת, לא ועד העובדים, אלא בעיה. ואז למדתי לקח איך, מה הם יחסי הכוחות. ואז התחילה תסיסה, היא לא התחילה, היא המשיכה. וכולם ידעו את זה, שמי שעומד מולנו זה הוועד, זה לא... לא, זה ההסתדרות, זה לא הוועד. זה... אוקיי. זה בעל הימאים בהסתדרות. בהסתדרות. אז החלטנו במקום, הייתה אספה, צריך לבחור ועד. ואז התחיל כל העניין. במה זה התבטא שהמייצגים שלכם בהסתדרות בעצם לא יתקעו אתכם? במה זה התבטא ביום-יום? בכל דבר הכי קטן, הכי קטן. למשל, תן לך רק דוגמה שאני במקרה זוכר. זו הייתה אונייה מאוד ישנה. ואמרנו, צריך לפחות מיכל אחד עם מים, מי שתייה, מי כביסה, זה היה כל היה מלא חלודה. מזה זה התחיל. ומה פתאום, וזה, ופה ושם, ואתם מסיתים. והתחיל, עשו לי שם של
טראבלמקר, והשאר עליהם כתובים. אז מה שכתוב אנחנו רוצים לשמוע, אני מבקש לשמוע. אז אתה מתמנה, אתה בוועד של האונייה. אני ראש כל רב המלאכים. רב המלאכים. אחר כך אבל גם בחרו בי בתור ועד, אז נכון. אז מהר מאוד אני הבנתי מה שכולם הבינו, שהמכשול הזה הוא לרוחב כל הדרך, אם לא ניפטר ממנו. ואז התחיל הסכסוך הידוע שפסגתו שביטת הימים. אז אתה יורד לחוף. יורד בו, אנחנו לא נמצא בתקופה בין הפלגות, אני מבין. כן, אבל הייתי שנתיים מרב מלאכים שם, אמרתי. כן, ברור. אז מתי גמלה החלטה אצלך שאתה מתחיל לנהל מאבק נגד הנציגות הזאת שלכם בהסתדרות? אני לא הייתי, זה לא היה תלוי בי. זה לא היה, לא חיכה ליוזמתי. זה היה שם. התחילו להסית נגדי. הסתה, מה זה מלוכלכת, ומה לא האשימו אותי. אבל זה לא כך תפס, כי בכל זאת לא נולדתי אתמול, אפשר לעשות מני גנגסטר וגנב. ואז התחיל הסכסוך הזה שפסגתו זה שביתת הימאים, אחת השביתות ששנים רבות הזכירו אותה. וזה היה קורס התנגשות, זה לא היה משהו ש... התחילו להסית נגדי, אז התחילו לזה. מה סיפרו עליך? You name it. מה שלא תגיד, כן. גנב, אנס, מרגל, מה שרק רוצה. כן. מי היה בחבורה המובילה אצלכם? אף אחד מהם לא חי. אחד חי. מי זה? חיים צוקר. ומי עוד היו? תמנה את שמותיהם של אלו שהייתם יחד. חזי, תוקי, ולטר. הייתה חבורה. של ימיים קצת יותר ותיקים. זה היה ברור לנו, אבל מהר מאוד גם לציבור. שהחלוקה היא לא כמו שאנחנו חושבים. היו טענות שיש פה, שהייתה פה השראה קומוניסטית? בולשיט, לא דובים, לא היה אפילו אחד, נגיד, מקבוצה גדולה היה יכול להיות. היו אנשי ימין, גם אנשים מחירות, שלא ראו את עצמם מחויבים לזה. לא היה לזה אפילו. שמץ של... אז לא, זה התחיל ככה שלא הכירו בכם כבר נבחר. כן, כן. גם הסיתו, אבא, לא מכירים, לא מכירים. הסיתו וזה היה משהו שלא יכול היה להימשך. לימים, כשנעשיתי ידיד של אלמוגי, היינו ידידים מאוד בידידות, כי הוא... אז הוא אמר לי שזה, אם הוא עשה טעות בחייו, זה שהוא לא הבין שזה הנציגים האותנטיים ולא ה... הייתה מעורבות של השבק ב... אני מניח שכן, אבל אני לא יודע. אתה לא יודע אם שתלו אצלכם איזה... בטוח שכן, מה זה אז, זה היה מובן מאליו בכלל לא. אז איך... על איזה רקע אתם פותחים בשביתה? על רקע של הטבת תנאי השירות? התחיל מזה, אבל מהר מאוד ראינו שהמשטרה נגדנו זה הוועד שלנו. הם התחילו להסית נגדנו. וזה אחת הטעויות שגם אלמוגי הודה. הוא אומר, אני לא ידעתי, לא תיארתי לי שזה... כן, ברגע שהתחיל להגיד שאנחנו מרגלים ושאנחנו סוכמי הקומינטרן, אני אפילו לא יודעת מה זה קומינטרן, תאמי לי. אז התחלק בצורה אחרת ממה שהם תכננו. והתקיימו בחירות. ואנחנו היינו בטוחים שאנחנו מייצגים את הימאים.
אבל לא תיארנו לנו, אני הייתי בוועד הזה שפתח את הקלפי, הם לא קיבלו אפילו את מספר האנשים שעבדו במזכירות של האיגוד. אנחנו קיבלנו 99.9%, וזה היה ברור כבר שזה פה לא איזה... ו... אבל מה שכן, הגבול לא היה ברור. ומהר מאוד, אלה שהציגו את עצמם, כאילו שהם זה ואנחנו חתרנים, לא זה בכלל מקום יותר. זה סתם, הם לא קיבלו יותר משניים, שלושה קולות. אז מתי אתם החלטתם, מתי ובאיזה צורה החלטתם שאתם פותחים בשביתה להטבת התנאים ולהכרה בכם כוועד נבחר? תכף הוא, זאת אומרת, למעשה זה התבהר מיד. אבל זה לקח קצת זמן עד שהתברר שלצד השני בכל זאת אין מה לעשות. אין להם תומכים, אפילו מיעוט שבמיעוט, שום דבר. ו... אז פרצה השביתה, שהייתה 45 יום, נדמה לי משהו כזה, ממושכת, והם כולם עפו, כולם. לא היה להם שום אחיזה, ולא הייתה בהם אפילו תועלת, לא הייתה להם שום תמיכה, וההסתדרות הבינה שהיא מאבדת פה איגוד רציני מאוד. אז הם סולקו, והמטפל בענייני הימים מטעם ההסתדרות הוחלף. וזה היה ברש, ועד מהרה הוא פשוט הבין שזה לא מה שאמרו לו. אז הוא הלך עם הרוב. ומאז ועד היום בבית שקט ושלום. היו ניסיונות לשבור את השביתה שלכם. כן, אבל שכחו רק דבר אחד, שהימאים זה לא בוגרי קורס גננות. הביאו את פלוגות הפועל עם המקלות ועם הזה. אנחנו אחרי ההתנגשות הראשונה שעברנו להם את העצמות, ובזה זה נגמר. פשוט בכוח. מה היה חלקו של אבא חושי? אבא חושי אז כבר לא היה מזכיר מועצת פועלי חיפה, אלא ראש העיר. אז הוא ככה ממרומי, אבל לא היה לו שום משקל, פשוט שום משקל. המזכיר המועצה זה יוסף אלמוגי. יוסף אלמוגי היה איש שלא, הוא לא היה דין נפש, הוא חשב שהוא ילך בכוח, ותקף בהתנגשויות הראשונות התברר איפה הכוח. זהו. הייתה לכם פגישה עם, עם הדרג המיניסטריאלי? כן, כן. בן גוריון שלח את נאמנו, כשאני אומר נאמנו, כי זה היה הכל, לא היה לו שום דבר אחר, חוץ מזה שהיה נאמן לבן גוריון, שאול אביגור. אז שאול אביגור בא עם הדגל שהניפו נגדנו, עם הדגל של הכוח וזה. אבל מה לזכותו, אם בכלל יש לו זכויות, שהוא תפס מהר ש... אין פה אי בהירות, או... אבל יש הימאים מצד אחד, והממסד מצד שני. אלא מה, וזו הייתה השגיאה שהוא גם אמר לי בכל, הוא קצת קרוב שלי, אז... אני יודע, כן. רציתי לשאול עם הקרבת משפחה שלכם. זה שינה קצת, כי היה ערוץ נוסף, מחוץ לפורמט. כן, כשאתה פוגש במשפחה, זה אומר שהם טעו וחשבו ש... הם עצמם האמינו למה שהם הפיצו.
אבל זה מלכתחילה היה חסר כל סיכויים. אחרי שהיו הבחירות, והתברר שאנחנו קיבלנו 100% מהקולים, אתה רוצה 99.9, אז אין הרבה מה להתעסק. ואז הם החליטו שהם במשך, הם החליטו החלטה הנכונה. כששאול אביגור חזר לשולחיו, אמר, אם אנחנו רוצים שיהיה לנו, אני לא יודע, רוב, לא רוב זה, אבל שיהיה לנו מעמד בין הימאים, אנחנו לא יכולים להתעלם מהמצב. הם מייצגים את רוב הימאים, והוא היה ממש ועד טוב שלנו, אלא מה? הוא היה חבר הוועד הפועל. אוקיי. זהו. זה היה... כל פעם שאני שומע את הביטוי הזה, בן גוריון שבר את הימאים. איפה? הם באו אלינו, ובמשך כמה חודשים ניהלנו מסע ומתן, הוציאו אותנו מהצבא. אני הייתי בא לפגישות עם מדי צה"ל. אני הייתי אחרי קורס ממ"מים. הייתי כבר אז 7 שנים בפלמ"ח. לקחו, הכניסו אותנו ל... זה רק בן גוריון יכול... אני פה חי קצת באי ודאות לגבי מתי היה מרד הימאים. מתי היה מרד? ב-51. אז אתה באת עדיין במדי צבא? אתה אמרת שאתה... אני הייתי בצבא... לא! בן גוריון גייס אותנו. אתם הימאים הייתם למעשה מגויסים. צי הסוחר בעת הזאת היו של אנשים מגויסים. כולם היו מגויסים. זה לא היה ברור. לא, לא, לא. חשבתי, כן. זה גם כן. זאת אומרת, זה פרק בפני עצמו, שמה לראש ממשלה בכלל בסכסוך עבודה? הוא הוציא לנו זה. שלח כמה מכוניות עם משטרה צבאית, ולקחו אותנו ביום בהיר אחד, והביאו אותנו לסרפנט. בזמן המרד, בזמן השביתה. כן. כמה זמן הייתם בסרפנט? בסרפנט היינו... גמרנו את הטירונות, וחולקנו בין כל חילות צה"ל. עם פיקוח אישי של מרון, שיודיעו לו כל יום, והוא כל הזמן אמר, אבל תגידו לי איך הם ברוכים. היינו הופענו בכל הארץ, ובכל... והציבור היה לצידנו, אחרת זה לא היה קורה. אז כמה זמן היית בסרפן? גמרתי את הטירונות, שלחו אותי לתותחנים. אז אתם בעצם גויסתם, אתם חוילתם. אבל באופן בלתי חוקי. כי מדינת ישראל כבר הייתה אז מדינה מסודרת. לצבא לא לוקחים כל מי שלא, זה אחד. והדבר השני, זה כשהוא נתן הוראה לשחרר אותנו למסע ומתן. גם כן בלתי חוקי. אבל בן גוריון לא כל כך הקפיד על החוק, כמו שמספרים לנו. מי נתן לכם בעיתונות את התמיכה הכי גורפת? מי הלך איתכם בעיקר באותו היום? מפ"ם ומק"י. מפ"ם ומק"י. אבל מק"י הייתה כוח קטן מאוד ולא מרשים אז. מפ"ם הייתה חביבי פני היישוב. אז איך מסתיים כל הסיפור של המרד? שמרד הימאים במרכאות. הוא, יש שתי גרסאות. אחת המציאות, ואחת הסיפורים שבן גוריון שבר את שביתת הימאים. בן גוריון לא שבר את שביתת הימאים. הוא הוציא את עצמו מהעסק, שלח את שאול אביגור, ונתן לו... אז שאול אביגור מהר מאוד פשוט תפס, שאין דבר כזה. אין דבר כזה. במאה ה-20 אין איגוד מקצועי בלי ועד, בלי מוסדות. אז זה היה כשסיימת, השביתה הגדולה הזאת הייתה כשסיימת את התקופה באונייה הראשונה שלך, בדרומית. כן.
אחרי שאתה מסתיים כל מסתיים את הפרשה הזו, אתה חוזר לים כמובן. כן. ומה עכשיו? עכשיו אני בפנסיה. לא, לא עכשיו, עכשיו. עכשיו אני אומר ב-50... כן, כן. ואיפה אתה עולה על אוניות אחרות? כן. איזה למשל? 40 שנה הייתי קפטן. בוא תספר קצת איך אתה... אין מה לספר, זה עבודה של קפטן רגילה. לא, לא, אתה לא נהיית ישר קפטן, לא נהיית ישר קפטן. לא, לא. אז ספר, אתה ממשיך כרב מלאכים או אתה... כן, ומתכונן לבחינות לקצונה, אבל למדתי לבד כי לא היה קורס וזה, וחזרתי להפליג בתור קצין. זה די נדיר שאתה עובר, עושה את הלימודי קצונה ב... ב, ב, ב לא, זה לא כל כך. לא נדיר? לא, גם לקפטן למדתי. גם לקפטן? כן. אז על איזה אונייה אתה עולה אחרי השביתה הגדולה? ממש לא זוכר, וזה לא חשוב. האונייה הראשונה שהייתה צריכה, ואחר כך המשכתי כבר לא. אז אתה הופך להיות קצין... שני, קצין, ראשון. ראשון? כן, כן. וקפטן. וקפטן. מה אתה זוכר החלק הקשה ביותר בתפקיד הזה של בימהות? היו לך אתגרים קשים, היו לך לא, היה לי ממש עשיתי חיים, כמו שאומרים. אתה רואה, רוב החיים עשיתי חיים. לא היה שום דבר מיוחד. מה גולת הכותרת שאתה רואה בתפקיד שלך לאחר מרד הימאים? מרד הימאים... שום דבר. ימאים... אתה הפכת להיות גם בוחן ומסמיך. טוב, אני עברתי את כל הדרגות הימיות, וגם בתקופות שונות האדמיניסטרטיביות ממשלתיות. אני הייתי מנהל הרי כמה שנים, מנהל אגף הספנות והנמלים. אז זה הכל, זה הבחינות והכל. ואחר כך חזרתי להפליג בים סתם כקפטן, וכשביום שמלאו לי 70, במקרה, האונייה הגיעה לחיפה, הודעתי שאני מוציא את עצמי ל... פנסיה, אני יודע, וזהו, לא היה לי שום דבר מיוחד. איזה אונייה הכי זכורה לך טוב, ככה? תראה, הייתי על כל סוגי האונייה, הייתי גם על אוניות נוסעים שזה... הייתי גם על ה... היו שתי... לבצי הסוחר הישראלי, היו שתי אוניות חכורות, זה שתי המחליות הכי גדולות שנבנו אי פעם. 350,000 טון. זה, אתה עומד על הגשר, אתה צריך במשקפת לראות אם יש אנשים על החרטום. זה משהו. זה גם הרגשה, אתה יודע, לעבור את מיצרי טיראן, שמכל צד נשאר לך כמה מטר, זה לא פשוט. זה היו שתי המחליות אחרות. זה המחליות שהיית נוסע מאיראן לקצה, לקו צינור אילת, כן. היו לך איזה אירועים חריגים ב... הכל שם חריג. תספר איזה חריגה. לא, מה, אני יודע, זה, תשמע, בקו הזה, זה כל הזמן אותו דבר, זה נהיה 10 הפלגות או 20 הפלגות. כמה זמן היה סבב כזה של... זה... מעבדן? מאיפה זה היה? מעבדן? לא, זה היה מאילת ל... נו, שדות ה... היו כמה נמלי נפט במפרץ הפרסי. כן, שם. כמה זמן היה נמשך סבב כזה? שבועיים בערך. שבועיים? כן. ופלג, יש לך משהו לשאול עוד? אני חושב כמה תמונות של המרד, אם יש לך איזו תמונה. Not a one. לא, אין לך
יש בעיתונים, אבל יש לך... יש הרבה עיתונים. מה? בוא נצלם את התמונות האלה רגע. אוליוס. בסדר. אני רוצה שאם אתה תבוא, תגיד כמה מילים. רגע. תגיד על כל תמונה, מה יש לך? משהו מזה. לא, התמונות האלה... הנה, הנה, זה פה. תודה, תודה, תודה. הלו? כן. מה פתאום? הכל. מובן מלא. אוקיי, ביי. רגע, רק אני רוצה לצלם כמה תמונות שם. יכול להיות שכדאי שהוא יישאר פה והוא ידבר מפה, אתה רואה את התמונות מפה, לא? בוודאי. שנייה, אני אקח לנו. בסדר. כן, כן, נשמע מהמיקרופון הזה. מהמיקרופון. בוא. אז זה ה... מי אלו? זוכר את השמות שלהם, אבל זה חברים מתל יוסף, מגדוד העבודה, ש... אבא שלי צייר אותם. הוא היה מצייר אותם כמודלים או לוקח צילום? לא, לא, מודלים. מודלים.